וזה הסיפור הגדול של היום הזה, לא רק בספרד, בכל אירופה. איקר קסיאס בספסל, וצריך להבין על מה מדובר. 10 שנים שאיקר קסיאס הוא השוער הראשון של ריאל מדריד ושל נבחרת ספרד. כשהוא יושב על הספסל זה רק אם מדובר במשחק גביע, לא מספיק חשוב, או במשחק ליגת אלופות, אחרון וחסר משמעות. אבל שהוא יושב על הספסל בהחלטה של המאמן, זה לא קרה 10 שנים. הוא שולח את זה! כמעט פנימה, איזה תגובה נפלאה של קבז'רו, הוא איחר מעט בתגובה שלו, אבל הצליח להגיע. לא בטוח שהוא איחר מעט. הנה הבעיטה הזאת, לא פוגע באף אחד, אבל הכדור באמת שינה כיוון באוויר, אפשר לראות את זה. קריסטיאנו יודע לבעוט בצורה כזאת. ועכשיו המתפרצת המהירה הזאת עם קריסטיאנו רונלדו, יופי של כדור עכשיו לאנחל די מריה, ריאל מדריד רוצה את האחת, אבל קריסטיאנו הבקיע לו! לא נכון. איזו החמצה של קריסטיאנו רונלדו! תשמע, מעט פעמים אנחנו רואים את קריסטיאנו מחמיץ במצבים כאלה. עוד שקריסטיאנו משוכנע שזה מגיע לו. עכשיו קריסטיאנו עם הכדור הזה מצוין פנימה! איזה יופי! איזה יופי! אנחל די מריה יכול היה להבקיע כאן את אחד משערי העונה. הוא השתלט על הכדור בקפיץ מעל השוער! כל כך הרבה מיומנות. עכשיו זהו חיסוס גמס. אביר סביולה שולח למרכז, עכשיו חואקין, הזווית קצת קשה, מול אסיין, מעדיף את המסירה, אם תהיה בעיטה לשער, יש שער! איסקו מעלה את מלאגה ל-1-0! דקה 48 ו-1-0 מלאגה, איסקו עם בעיטה יוצאת מן הכלל, ואני לא חושב שאפשר להאשים את אנטוניו אדן, למרות שהמצלמה באופן טבעי הולכת לאיקר קסיאס. לחלוטין אי אפשר להאשים את אדן, אי אפשר היה לעשות שום דבר נגד שער כזה. רצית בעיטה למסגרת של מלאגה, קיבלת בעיטה למסגרת, הבעיטה הראשונה למסגרת גם נכנסת פנימה, אבל איזה יופי של ביצוע של איסקו. יש הרבה שחקנים של ריאל של מלאגה עכשיו, והנה 2-0 לו, הצלה גדולה של אדן! איזו התקפה מתפרצת של מלאגה שעושה את זה כמו ריאל מדריד. 2-0 לרומא, אנחנו חוזרים לרוסלדה, 1-0 למלאגה עם 2-0, אליסאו, עוד בעיטה, זה היה כל כך קרוב, סביולה. סרחיו סנצ'ז שם שם רגל ארוכה ומנע את הכדור וקקה מאבד. עמד צ'אבי אלונסו, זוכה בו מחדש, צ'אבי אלונסו לצד הרחוק, לקריסטיאנו רונלדו, לתוך הרחבה, נגיחה אחת, זה צריך להיות שוויון, אין שם שער, יש! 1-1, ריאל מדריד חוזרת, שער אולי לא יפה, אבל מה זה חשוב, קריסטיאנו מקפיץ פנימה, ובנזמה מנסה פעם אחת, אתה יודע מה, אני לא יודע מי הבקיע את זה, אולי זה שער עצמי, אולי זה שער עצמי. לא, בנזמה, תוך כדי שכיבה. אני חושב שזה בנזמה, אחרי שהוא יורד, הוא נופל. לא יודע. לא יודע מי נוגע האחרון. קשה מאוד לראות. הם מראים את זה כל כך הרבה פעמים, כי קשה לראות. כי בנזמה מנסה... עצמי. לא, זה עצמי. הם פשוט לא במשחק, ועם הרבה מאוד נחישות, הרבה מאוד לחימה הם מצליחים. ואולי גם לעשות 2-1. אוזיל! אוי, זו החמצה של אוזיל! רוקה סנטה קרוז שנכנס כמחליף הוא זה שכובש את שער היתרון של מלאגה אחרי השוויון העצמי של סרחיו סנצ'ז. 18 דקות לסיום ו-2-1 למלאגה. הפרגוואי הבינלאומי הוא זה שכובש. חואקין שם מנסה להבקיע עם העקב, חיסוס גמס מכניס כדור לתוך הרחבה, חואקין בעצם מבשל ורוקה סנטה קרוז ממטר שם את זה ברשת של אנטוניו אדן. עכשיו חואקין, אין שם אף אחד שיסגור אותו, פפה מגיע, חואקין עם הרבה מאוד מהירות, עם הרבה מאוד יכולת טכנית, מכניס את הכדור פנימה וכיוון 3-1 רוקה סנטה קרוז. רוקה סנטה קרוז שם חותמת כנראה על הניצחון הזה של מלאגה. איזה חילוף מדהים של מנואל פלגריני, הוא הכניס אותו לפני פחות מ10 דקות, הוא כבר הבקיע פעמיים. חילוף ענק, תשמע, כשזה מצליח זה חילוף ענק, ראינו הרבה מאוד חילופים שלא הצליחו, אבל כל הקרדיט לפלגריני שמוציא את סביולה שבאמת יש לו עונה טובה, מכניס את סנטה קרוז שהוא בדרך כלל שחקן מחליף במלאגה, וזה בעצם החילוף הקבוע פחות או יותר שלהם. אבל אם היא מפסידה כאן, הפער בינה לבין אתלטיקו מדריד הוא 7, אז נכון שלכאורה אין הבדל בין המקום השני לשלישי, כי גם
שתי הקבוצות עולות לליגת האלופות, אבל רגע בוא נראה את אוזיל, אוזיל זה צריך להיות שער, כן! עדיין לא נגמר שום דבר, קרים בנזמה מבקיע, אף פעם אל תספידו את ריאל מדריד, אף פעם, גם אם אנחנו מדברים שאולי מלאגה תנצח ואולי תנצח, עד השריקה האחרונה לא מספידים את ריאל מדריד. קרים בנזמה מבקיע כאן שער והכל התחיל מאיבוד כדור. הכדור הזה לתוך הרחבה, עכשיו זהו קקה, הצ'אנס האחרון הולך לאיבוד. זהו זה, שריקת הסיום. מלאגה מנצחת בפעם הראשונה בהיסטוריה את ריאל מדריד, 3-2 למלאגה שמתקרבת עד כדי 2 נקודות מריאל. מבחינת אוהדי מלאגה היום, חג המולד התחיל היום.